רבותיי, האחריות שלי היא פורמלית ומוסרית, ואין מנוס מכך. עשיתי משגה שלא אנסה להעלים אותו, ולכן עליי להחזיר את המנדט למפלגה. היו שיעצו לי לא לעשות זאת, אך עליי לערוך חשבון עם עצמי, עם הצפוני ועם התנועה שלי. נכון שהעבירה שמדובר בה היא משנית בעיניי, אך לא אכנס לאימות עם גורמים המופקדים על שלטון החוק. לכן אני מגיש בזאת את התפטרותי מתפקידי כראש ממשלה. מה הולך פה? מי כתב את השטויות האלה? תראה, זה יצחק רבין. ערב טוב, הערב במעדורה, מרידור מגיב. שתוק, אני לא יהיה הקישוט המוסרי שיציל את תחת הברות שלך. שרנסקי וקהלני עושים חשבון. 77%, יהיה חייב להתפטר. רגע, בלי פייניקה. שר החוץ בביקור ממלכתי. באתי להודות לידידי, שגריר מיקרונזיה באום. ולבסוף, משפחה בבעיית תדמית. אם לא נשנה את התדמית שלנו תוך 20 שניות ישמידו אותנו. וחיית לחרשות. בתגובה לעתירתו של ג'ונתן פולארד, אומר שר הביטחון, כי אין זאת אמת שפולארד נזרק משגרירות ישראל. השר הוסיף, ישראל לעולם אינה נוטשת את אלה המסכנים את חייהם למענה. וחוץ מזה, חשבנו שהוא סתם איזה משטאפ שלנו מהשטחים. חבר הכנסת אפריים סנה נראה לאחרונה מופיע באספות רבות באזור ווסט המסטד שבלונדון. הוא חדל מכך ברגע שנודע לו כי שם מדובר בבחירות לפרלמנט הבריטי. אלו יאסר וביבי, אתה חייב לעצור את גל הטרור הזה. אבל אין לי שליטה עליהם, אלה מקבלים הוראות מהחומלים. תפסיק לבלבל את המוח, תפסיק את הטרור המשתולל הזה, או שאני נכנס בך. הם לא שומעים לי, יש להם את הכהנים שלהם, המנהיגים שלהם, הם מפחידים גם אותי. אלה מג'נונים, כולם, אין להם אלוהים, עושים מה שבראש שלהם, באמת לא אשמתי. תסתדר איתם. הלו. חבר'ה, בחיית קצת יותר בעדינות, ביבי לוחץ עליי. אריה דרי הצדיק, שעושה לנו טובה, אריה דרי הצדיק, יחי שלי תודה. מפלג את היהודים, ספרדים, אשכנזים, זה לזה כול רוצים לחתוך את הביצים. אריה דרי הצדיק, שעושה את העבודה, אריה דרי הצדיק, יחי שלי תודה. אחי אל מול הקצין, חילוני אל מומין, האישה מול בעלה, החתן מול הכלה, מנהל מול הפקיד, המורה על התלמיד, הישיבה מול הקיבוץ, איזה אחלה של פיזוט. אריה דרי הצדיק שעושה את העבודה, אריה דרי הצדיק, יחי שלי תודה. להוציא את השד העדתי מהבקבוק? הצחקתם אותי, מתי בכלל חזרתי לבקבוק? לא שלא ניסיתי, אבל רגע, השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך גונב רק כי אתה רומני? בסדר, זה בטיפול, זה בטיפול. לא נותנים דקה לנשום. השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך שודד רק בגלל שאתה עיראקי בדאלק, יא אללה. השד העדתי שלום? מה? תפסו אותך על אונס רק בגלל שאתה רוסי, מה זה? רק בגלל שאתה יקי, איזה בושה. מה? זיוף? רק בגלל שאתה פרסי? זה בטיפול. מה? סקיטה? רק בגלל שאתה אתיופי? איזה גועל נפש. יאללה, אין לי זמן אפילו לתקוע ענות. אוף, נו, עדתי שלום, כן. מה אתה אומר? נתפלו עליך רק בגלל שאתה תמני. אני כבר מטפל בזה, אל תדאג. אל תדאג, יגאל. נוציא אותך מזה, יגאל. דש מגאול. הלו חבר'ה, שימו לב, יש לנו פה טרק חדש בקלפים. יש לנו פה את ולדימיר, פה יש לנו את ביבי, תעקבו אחריו כי הוא הכי חשוב. פה יש לנו את צחי הנגבי, הנה צחי הנגבי יפה. חפשו את ביבי, חפשו את ביבי, נשים את ביבי פה באמצע, עליו נשים את ולדימיר, הנה ולדימיר תמיד שומר על ביבי. עכשיו ניקח את שלושתם, כן, נשים פה 1, 2, 3, 1, 2, 3, נערבב טיפה, נערבב טיפה, הנה זה בא. איפה ביבי, איפה ביבי, פה? לא, זה דרעי. איפה ביבי, פה, פה? לא, גם זה דרעי. ואיפה, אולי פה ביבי? לא, נו, אין מה לעשות ככה, זה חבר'ה, כשמערבבים בשלושתם, תמיד יוצא דרעי.
יאללה חבר'ה, מי בא איתי לסחוב שספים? אני! ואם יבוא השומר? קטן עליי השומר, מה אתם פחדנים? אנחנו, מה פתאום, אנחנו איתך. כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. קדימה, תעזרו לי. איזה יופי של שזיפים. תביא. השומר, תברחו! בואנה, תפסתי אותך עליך, מה אתה תשלם על זה ביוקר? למה תמיד אני? למה תמיד דופקים רק אותי? כולם בורחים, רק אני חוטף, רק אני, בסוף רק אני אשם, למה? אל תבכה, אריה, הנה כך. אתה צריך עוד משהו? כן. זהו, זה מה שהייתי צריך. תודה. נו יופי, כמה נפלא שיש מגעים קרובים כאלה בינינו לבין עדות המזרח. אריה, שכחת משהו. מה אתה רוצה? מה עם הלחי השנייה? אדוני ראש הממשלה, ישראל שוב מבודדת, סוריה מאיימת, האינטיפאדה חוזרת. נשארנו רק עם המיקרונזיה ביד, מה עושים? אני מציע לך לקרוא את סעיף 17 בדוח של רובינשטיין, שבו הוא קובע חד משמעית שצחי לא אמר לדן אבי יצחק את מה שדרי אמר לאפל. כן, אבל אפילו אמריקה כבר נגדנו. קלינטון שונא אותך בדם. יש לך תוכנית? אם תקרא את סעיף 27 בדוח, רובינשטיין כותב שם שאפל לא אמר לברון את מה שכולם חשבו שדרי אמר לאפל, ואני לא ידעתי מכלום. בסדר, אדוני, אז שאלה אחרת אולי. איך הייתה מופלטה במימונה? בסעיף 42 קטן קו נטוי, כתוב במפורש שליברמן לא אמר לי את מה שכולם חשבו שהוא אמר לצחי שאמר. רגע, ומה תגיד למי שחושב שאתה ראש הממשלה? הממשלה הכי שהיה לנו. אני אגיד א', אתם צודקים, וב', חפשו אותי. מה, הלו, בואנה. חפשו אותי, כשתרצו יועץ על פי כללי החוק והשלטון. חפשו אותי, כשתרצו למצוא במינויים שלי קצת היגיון. אני אתמוס אותך. חפשו אותי, כדי לדעת מה קורה לתהליך המדיני. יוהו. חפשו אותי, כי הסיפור של פולארד הוא ממש לא ענייני. חפשו אותי, כדי לשאול באים במנהרה ומה עם הרחומה. חפשו אותי, כשתרצו לדעת מי הוביל לקראת המלחמה. חפשו אותי, כדי לדעת מי כנגד התקשורת ומסית. חפשו אותי, כדי לדעת מה מרטין גרשטיין אומר לי להחליט. בואי נה מיד. חפשו אותי, אבל אני כפלון, אני תמיד נקי, תמיד חמוד. איזה מהירות יש לך. חפשו אותי, ואז שתמצאו אותי, נלך כולנו לאיבוד. זריז, אה? נלך כולנו לאיבוד. זה הסוף חבר'ה, that's all folks. אתה רוצה? תשמע לי מותק, אני לא אחזור על זה פעמיים. הפעם עברת את הגבול. רגע, תרגע. שאחותך תרגע, אתה לא מתבייש? מנסה למנות יועץ משפטי משיקולים פליליים? אבל... בלי הרעל. אז מה אם אין ראיות? עליי לא תצליח לעבוד, אני לא הציבור. אתה לא מבין. שתוק. אני לא יהיה הקישוט המוסרי שיציל את תחת הברות שלך. אל תדאג, אני אתקן הכל. אל תשקר לי. אני אשפע לך, תן לי יום יומיים והכל מסודר. אל תנסה אותי, ביבי. אל תדאג, אריה, תמסור לעובדיה שהכל יהיה בסדר. בעזרת השם גם לך. יאללה, דרי הזה. מה גם אתה רוצה עכשיו, יא נודניק? לא משנה כלום, אני רק מחפש את החתולה שלי. טוב, אז מה היה לנו כאן? הטעיה של הממשלה, קשרת קשר לביצוע עבירה, מרמה, הפרת אמונים. יוצא יותר מ-10% נכון ממה שאמרו בטלוויזיה? יצא 87%, נהיה חייבים להתפטר. רגע, בלי פייניקה. קודם כל צריך מוריד מרמה והפרת אמונים. אה, נכון. למה? כי זה לא האשמה, זה המלצה. המלצה זה מה שאומרים שמישהו בסדר. בחורים המלצות. וואלה, לא חשבתי על זה. אוקיי, הורדתי. עכשיו מוריד הטעיה של הממשלה. טוב. למה? כי מתי הוא נכנס, הוא אמר בוקר טוב, וזה באמת היה בוקר. אז איפה פה הטעיה? לא הטעיה בכלל. וואלה, אתה צודק, סתם מחפשים אותו. אוקיי, הורדתי. ועכשיו מוריד קשירת קשר. אני לא ראיתי אותו עושה שום קשר, מה, היה לו חבל ביד? וואלה, לא היה, אתה צודק. הורדתי גם את זה. כמה קיבלת? 11%. לא טוב. צריך מוריד עוד משהו. אולי על התנהגות טובה? לא, צריך משהו אחר. רגע.
זה כולל מע"מ? בטח כולל. אז תגיד ככה, בלי מע"מ זה רק 9.5%. יש, נשארים. נשארים. נשארים, נשארים. גבירותיי ורבותיי, קבלו את מחנה ברק עם הקרנפים עוזי, בייגה ודליה איציק. הוא לא כל כך יפה כמו שמעון פרס, הוא לא מבריק כמו ביילינגן, והוא ממש לא בן אדם כמו אפרים סנאפ, אוי איזה מומי, או כמו בן אבי. ותאמינו לי שדווקא בשבילי הוא לא מנהיג גדול, או איזו דמות מופת, ותאמינו לה הוא אפס בשבילה, לכן אני במחנה שלו קטט. לא, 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 לא. וגם אני לא הנזירה תרזה. גם אני, גם אני. ומה כבר יש פה לדבר? הרי ביקשנו איף אחר, אבל הוא פשוט המוביל, ואני גם לא דביל. הסיכום להסתרד זה אליו להיצמד, אין לכם בלי טיפול על נאמנות, כדי לשרוד במשחק אנו אנו עם ברק. הללויה, איציק, הללויה. אתם חושבים שאני בנופש? לא ולא. באתי להודות לידידי, שגריר מיקרונזיה באום, על התמיכה החד משמעית במדיניות הבנייה שלנו בהר חומה. 134 מדינות התנגדו, אבל על המיקרונזים האמיצים זה לא עשה רושם. הם עמדו על שלהם, ועל כך מגיעה להם התודה. ידידי, איכן המיקרו שגריר? הנה אתה. תודה רבה על הר חומה. הוא אומר שהם גם בעד מינוי בראון. סחתן. אופס. חבל. בבגץ לא מסתפקים בפסיקה כי פרס ישראל לא יוענק השנה לעיתונאי שמואל שניצר. כעת מתכננים השופטים גם להוציא מתקליטו האחרון של יהודה פוליקר שלושה שירים, ולהכניס במקומם שלושה שירים יפים של נחמה הנדל. כמו כן הורה בגץ להפסיק למכור ג'חנון במסעדות, כי זה בכלל לא טעים. זהו בעיקר חצוקים, ואנחנו כאן ציפה! נבו! אמא לבנה! אבא חנן! זו שכונה פאה, ולא שכונה של אורי, וכאן משפחת החלצ'וקים גרה. זה האזור מתחת לכיור, מתחת לכיור של שרה. עושים שלום בטוח. מהר, מהר, זהו, זה הסוף, להתראות. מה, מה, מה? באים מדבירים, הם רוצים להשמיד אותנו. ימלא, יום הדין. זה הכל בגלל התקשורת, לכלכו עלינו, שפכו את דמנו. מה לא אמרו עלינו, מה? שאנחנו מלוכלכים, שאנחנו מתונבים. אל תשכח מחלות. וזה שאנחנו מסריחים. אבל אנחנו באמת כאלה. זה לא אומר שצריך לפרסם את זה. אם לא נשנה את התדמית שלנו, תוך 20 שניות ישמידו אותנו. איפה תמצא מישהו שיכול לשנות את התדמית שלנו ב-20 שניות? אפשר גם ב-12. משפחה, ארתור המדוזה בא לעזור לנו. יש, ארתור המדוזה. תצעק להם מסר אחד ברור וחד, ותחזור עליו כמה פעמים. פרס יחלק את ירושלים. פרס יחלק... לא, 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 משהו אחר. איזה שקר על עצמך שאם תחזור עליו מאות פעמים, בסוף יאמינו שהוא אמת. שאתה אקספרט לטרור, לא, זה השתמש. ושאתה אוהב את שרה, לא, זה נשים על זה איקס. צ'נן, צ'נן, תצעק להם שג'וק טוב ליהודים. They will not believe us. נבו, זה בפאסט פרוגרסיב. לא, לא, אבא, זה באנגלית. תאמין לי, זה יעבוד. תצעק את זה. אנחנו חיה מוגנת. ג'וק טוב ליהודים. די, הם לא יקנו את זה. ג'וק טוב ליהודים. ג'וק טוב ליהודים. מהר, מהר, לפני שהם יבדקו את זה, אתם צריכים להסיט את הסאבג'קט. פרס יחלק את ירושלים! פרס יחלק את ירושלים! וואו, הם קנו גם את זה! מה את מתפלאת כל כך? הם העם! אני כבר מכרתי להם דברים יותר גרוע מזה והם קנו. איך אפשר להודות לך, ארתור? מיליון דולר בשטרות לא מסומנים. אבל אין לנו מיליון דולר, יש לנו רק זבל. גרייט! אז עכשיו אני אוכל לעשות לכם עוד ראש ממשלה. איך, אה? איך, אה? הו, היי? הו, הו? הו, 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 מקדונלד, הד אוף ארם. היה, היה, הו! חפשו אותי,
כשתרצו יועץ אל תכללי החוק והשלטון. חפשו אותי כשתרצו למצוא במינויים שלי קצת היגיון. חפשו אותי כדי לדעת מה קורה לתהליך המדיני. חפשו אותי כי הסיפור של פולארד הוא ממש ממש לא ענייני. חפשו אותי כדי לשאול האם המנהרה ומה עם החומה. חפשו אותי כשתרצו לדעת מי הוביל לקראת המלחמה. חפשו אותי כדי לדעת מי כנגד התקשורת ומסית. חפשו אותי כדי לדעת מה אמר פינקלשטיין אומר לי להחליט. בוינה? בוינה מיד! חפשו אותי, אבל אני טפלון, אני תמיד נקי, תמיד חמוד. איזה מהירות יש לך? חפשו אותי, ואז שתמצאו אותי, נלך כולנו לאיבוד. זריז, אה? נלך כולנו, נלך כולנו, נלך כולנו לאיבוד. זה הסוף חבר'ה, דצול פוקס.